מצליחה את זה, את משפרת. קדימה. שם. אדר קרלר, קטגוריית מאסטריות 35-39, ויה מריס ראש העין, אימון מספר 3. טוב. זה עמדת מתח. פאזו של המתח. 1.50 זה פה. מדגים. אוקיי. קצת זזנו הצידה. מה זה קופץ שם? 150 מתחת למות. עד לפה. זה הארגז. רגע, אני רוצה לסובב את זה. של דבר. לאן? ככה. לא, אז אני לא יכול לראות את זה במצלמה. בסדר, יאללה, קדימה. זהו. תורידי את המטר, תזיזי את המטר. צריך לתאם את המות. קיימתי את השקלים על המות. 15 קילו, 10. 15 קילו, 10. יופי. מה השעה בכלל? הם מצלמים ואני ישר הולך. איפה המוזיקה, לילך? פה, רגע. כן. אז אתה על הספירה לגמרי? את בטוב, את צריכה להגיע ל-26 טוב סטובר לפחות. בסדר? 10 שניות. משפרת. יאללה, דירוג טוב, זה מה שבא לך. 5, 4, 3, 2, 1, צא. נייס, קלה טובה. ננער רגליים, ידיים, לנשום. בטוב, את בטוב. חלה פסיכית. יופי. 3. עוד 3. מעולה. יש לך עוד המון זמן. 4. 5 אחרון. יש. יאללה, 6 ארגז. מדהים, עוד 1.5 יש לך, זה המון. 3. 1:20. יאללה. עוד 1:2. 50 שניות. מעולה. 46, 45. יבר. 35. 0.5 דקה. 25. 20. 15. עוד 6 לפחות. 10. 6. 4, 3, 2, 1. זהו, נהדר.
2 יותר. תארי ידיים. את רק צריכה לחזור על מה שעשית ואת בפער פסיכי. מדהים. את יכולה לקרוא פרסי של החיים, יש לך התחלה מדהימה. אוקיי? אני גם מקים אותך גבוה. היא שיפרה, זה מדהים. היא עשתה את זה? כן, כן, היא שיפרה. זה משמעותי, כל חזרה פה מקפיצה. 20 שניות. זמן שהגיע למתח? שיפרה? לא, אותו דבר. כמות? 18, 17, 16, 15. יאללה, את בטוב. כנסי לזה. 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צא. בטוב, אז בטוב. יאללה, 9 ארגז. מעולה, ידיים. רק 6, רק 6. יאללה, תשארי במרכז. בסדר. לא צריכה להגביר, את צריכה לעשות אותו דבר. נהדר. יופי, יופי. יאללה. כן. יאללה, לארגז. הטובה, הדר, הטובה. לא לאבד את זה, להתרכז. להתרכז. עוד דקה. 53 שניות, כנסי. תהי סינגלים אם את עייפה. אדר, אדר. אדר, 40 שניות. קדימה. קדימה. יופי. קדימה. 2. הלאה. 35. רוצי לארגז. ארגז. עלי. נו, 30. הלאה. תביא את האוריות, זרז. 25. הלאה, למתח. 20 יש. שניות, אדר. סט אנדרופיות, עד שאני יוצא. עלי. 18. 15. 12. 10. 8. 7. 6. 5. עלי. נו. יופי, תעצור. תנוח. לכי על זה. קומי. 25. כבר שיפה. יאללה. תתרכז. 15. כונן, להתרכז. כנסי לזה, תהי מפוקסת. 10, 9, 8, 7, 6. לא לגעת במוד. 4, 3, 2. ועבדי. הלאה, חזק. קרוב.
יופי! נער ידיים! יאללה! עוד, תמשיכי! עלי! עלי! מה יש לך? סינגלים, נו! תעשי שתי סינגלים! יש, ארגז! נו, אדר, תעלי! קדימה, קדימה, יאללה, זריז, אחד! עלית! אדר, את חייבת לסיים את זה! זה לא קורה אם לא! עלי! 2 דקות! 2 דקות נגמר! נו! עלי! יאללה, עלי! כנסי כבר, תעשי סינגל אחד אפילו, יאללה! תתחילי להזיז! תזיזי את המוד! 3, 2, 1, 1.5 נגמר האימון! ישר! אני לא רואה פה. ישר יפה! יש! 3! עוד 3! 4, יפה מאוד. עוד 2! סינגל! נו! 4, 3, 2, 1, יאללה! יאללה, אור יאללה, 55 שניות. 50 שניות! אדר 45 שניות! קדימה! הלאה, עלי! אדר 35 שניות! תעשי סינגל! אדם! 1, 2, 1! תרימי אותו! 20 שניות! נו! 1! 2! אחרון! נו! 15 שניות! 3! מהר! 1! נו! 10 שניות, 2, ואחרון! יאללה, תעשי משהו אחרון! 1! יפה מאוד. רגע, מה צריך עוד? זהו, נכון?